שואל אותו איך להתעלות מעבר לתודעה, how to transcend the mind. אז הוא אומר לו, mind is by nature restless. תודעה בטבעה היא חסרת מנוחה. Begin liberating it from its restlessness. תתחילו לשחרר אותה מחוסר מנוחתה. And give it peace. ותן לה שלווה. שלווה זה רק עצמך. אין שום שלווה בשום מקום אחר. אין. Make it free from distractions. תגרום לה להיות חופשייה מהפרעות. Train it to look inward. תאמן אותה להתבולן פנימה. Make this a habit. תעשה את זה הרגל. This is done by ignoring the external world. זה קורה בזה שאתה מתעלם מהעולם החיצוני. And removal of obstacles to peace of mind. והסרה של מכשולים לתודעה שהיא שלווה. ואז הוא ממשיך. External contacts. Contacts with objects other than itself make the mind restless. מגע של התודעה חוץ מעם עצמה גורם לה להיות חסרת מנוחה. לכן כשהיא מדמיינת שהיא במגע עם החפצים, היא מתחילה להיות בתגובה. כשהיא חוקרת את עצמה, היא מתחילה להיות פחות בתגובה ויותר רגועה. כן? כי יש פעולה פנימית וראייה, תובנה פנימית. Loss of interest in the not self is vairagya, is the first step. אז איבוד עניין במשהו לא עצמי, זה בעצם ויתור, שזה השלב הראשון. אז איבוד עניין במה שהוא לא עצמך, זה אומר איבוד עניין במחשבות. מה זה לאבד עניין במחשבות? לראות שהן לא אמיתיות, שזה לא באמת עצמך הממשי. Then the habits of introspection, as a regel shel lekot et hamavat pnima, and concentration follow, ve'rikuz, ending in samadhi. Mistayem be'samadhi, samadhi ze omer atodah nacha b'sheket. Hayom chaviten et ze, afilu le'avzakim, chavaya yeshira she'machshava pashut ne'elemet, ve'yesh rak שקט שלא זז, הוא לא משתנה. זה סמאדי. כן? זה לא איזה supernatural state, זה המצב הטבעי של עצמו, של מי שאתם. ואז הוא ממשיך. An examination of the ephemeral nature of the external phenomena leads to vairagya. בחינה של הארעיות, או הטבע של הארעיות, הארעיות של החפצים, או של הפנומנה, external phenomena, של התופעה החיצונית, מוביל לוויתור. אז זה אומר, הכל בחוץ, כל הזמן בתנועה, כל עוד הוא נתפס, והוא חולף, והוא משתנה, בעצם אי אפשר לסמוך עליו. כי הוא לא בסיס אמיתי. מה זה אומר לא בסיס אמיתי? הוא לא האוקיינוס. זה גלים שמופיעים מתוך האוקיינוס ונעלמים חזרה לאוקיינוס. הגל עצמו אין לו שום בסיס. כן? אז הוא לרגע מופיע ונעלם. ונעלם.
רק האוקיינוס לעולם לא מופיע ונעלם, הוא תמיד נמצא, הוא הבסיס לכל הגלים. כן? העולם החיצוני הוא בעצם אין לו שום בסיס אמיתי. ובגלל שאין לו בסיס אמיתי, כשהתודעה יוצאת לעולם החפצים, היא בתגובה אליה, כי אם כל הזמן משתנים. היא רוצה אותם ככה וזה קורה ככה, וזה קורה כמו שזה קורה, אין לזה שום יציבות. גם זה לא ידוע. ואז הוא ממשיך, hence, inquiry is the first and foremost step to be taken. חקירה זה is the first, זה הדבר הראשוני, and the foremost step. איך אומרים foremost? foremost. הכי חשוב. foremost. הכי השלב הכי חשוב לקחת. Which will result in contempt for wealth. זה יסתיים in contempt. מה זה contempt? To condemn? Will result in contempt. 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 Booze. Oh. Yeah? Booze. They stay in the booze for wealth. No, booze. Ah. Shefa. Fame. Pirsum. Pirsum. Ease. Yeah. Pleasure, etc. The eye thought becomes clearer for inspection. בעצם הוא אומר, ברגע שתפסיק לרדוף ולצאת החוצה, אז תוכל לבחון את המחשבה אני. כי אחרת זה הכל שלי. העושר שלי, השפע שלי, הפיים, התהילה שלי, ההנאה שלי, השלי מכסה על האני. הוא אומר, ברגע שתפסיק לנוע ולהיצמד בעצם, שהשלי הוא זה שינהל, אז אפשר בעצם לחקור, לבחון את המחשבה האני. כי ברגע שהאמונות וכל הרעיונות שלי נחלשים, ההזדהות הזאת, ברגע שאפילו שואלים, אוקיי, אני זה שחושב, רק מי זה אותו אני, ישר רואים שזה לא אני, שאני בכלל לא זה, אז לא משתנה, הכל נהיה שקוף. הראייה הזאת היא באותו רגע, in an instant, משחררת, וזה לא מחייב חוויה של עצמך כהוויה. זה ראייה, זה כמו היפרדות מאשליה. ישר נראית שזה בכלל, זה לא קיים, זה לא אני. מצליח להעביר את ה... אני חושב שזה קצת מבולבל, כי בתחושה שלי, אין לי. הרבה פעמים, רוב הזמן, אין לי את התחושה אני. זה שלי, אני... יש את שלי. בטח. הגוף. מה את חושבת עליו? שהוא שלי או שלך? אוקיי. אוקיי, אולי אני מדברת על חפצים ועל הצמדות לדבר. גם החפצים. אוכל, אני אוכל אותו, והחוויה היא שאני מלא. אוקיי. או רעב. הרעב הוא שלי. הכל זה נחבא שם, הכל זה סביב גוף. אוקיי.
אולי אני לא חושב, אה, זה שלי וזה שלי וזה שלי. כן. אני כבר מאמין שזה שלי. זה הבייסיק, זה כאילו... כן. התחושות הן שלי. התנאיה. אני חווה אותן. התחושות שלי. והמחשבות שלי והחוויות שלי והרעיונות הן שלי. הן לא של מישהו אחר. בסדר, זה יתחיל להתבונן על זה. והשלי מכסה בכלל על המחשבה אני. ראיתי הרבה לאחרונה אנשים שחוזרים ואומרים לי, אבל את לא תביני, את לא מבינה, את לא מבינה, את לא יכולה להבין, כאילו, על הרגשות שלהם, על התחושות שלהם, על החוויות שלהם. ולא נראה לי שיש מה להבין. או כאילו, התבוננתי במקום הזה של ההאחזות, ומשהו שהוא שלהם לגמרי, בלי יכולת ל... זה רק עניין של ככה זה משמרים אותו. כן. גם אם את לא תביני, זה אומר... שזה רק שלי. שאני קיים. שזה מיוחד. אני קיים, יש אני ויש את. כן. כי אם יש את, זה מחזק שיש גם אני. ואז הנפרדות הזה, אני הזה קיים כישות נפרדת. זה הזהות השגויה. כן. כי כשאנשים אומרים, אתה לא תבין אותי או לא תבין, נכון, אתה צודק, אני לעולם לא אבין אותך. אני רק אולי יוכל להתחיל להבין את עצמי. וכשאני אתחיל להבין את עצמי, ההבנה תוביל אותי לראות שמה שהבנתי לגבי עצמי, זה לא העצמי האמיתי. ואת עצמי הממשי אין מה להבין, חווים. אז אני יכול להבין רק מה אני לא. אני מבין שרק דמיינתי את עצמי. את עצמי אי אפשר לדמיין, רק לחוות. ודמיון זה לא דבר אמיתי, זה רק חלום. אני נהגת להשתמש במשפט, אין אנשים בחוץ. אני מקבלת כאלה התנגדויות. כי את אומרת את זה החוצה. כן. תשאירי את זה בינך לבין עצמי. כי את גם אומרת את זה למישהו, זה אומר שאת תופסת את המישהו. עכשיו הוא לא קיים. כן. תשמעי, אין, את לא בחוץ, את לא קיימת, רק אני מדבר אליי. כן, זה בסדר. מרגיזה את האנשים מסביב. לגמרי. מתחרפנים. מה זאת אומרת? מה זה אנשים בחוץ? אנחנו לעולם לא נדע אם יש אנשים בחוץ או אין. כי אנחנו מקרינים אותם, ואז אנחנו אומרים אם ישנם בחוץ. וכשאנחנו לא מקרינים אותם או לא חושבים, לא קיימים מבחינתנו, אז אנחנו לא יודעים איזה בפנים או בחוץ. אנחנו לעולם לא נדע. לכן עדיף להתמקד על המחשבות. כן, לעזוב את האובייקטים לנפשם. זה הכי בהיר, משאיר הכי הרבה בהירות.
האובייקט הוא כיסוי, יש בו ויילינג, יש לו כיסוי, הוא כיסוי הכי גשמי, הוא הכי מתעתע, לכאורה, למרות שהתעתוע הוא הכל במחשבה. אז בעצם כל שיחה וכל תגובה, כלשהי, כל אינטראקציה, זה משאיר אותנו בחוץ, משאיר אותי בחוץ. לא מחייב, כי... אולי את יכולה לחוות עכשיו איזה שקט? בלי שום תמונות או מחשבות על זה? ולכאורה יש אינטראקציה רק את חווה את עצמך. אז זה לא בחוץ ולא בפנים. זאת אומרת, אין אינטראקציה. אני חווה שאני לא זז, דיבור קורה, אני יכול לדמיין שזה עם מישהו אחר, רק אני חווה רק את עצמי. לא משתנה. כן, אבל אז זה לא דיאלוג. לעולם לא היה דיאלוג. אנחנו רק מדמיינים כזה. זה בכלל פנומנה, איך בכלל המיין מבין. כי יש מיין אחד וזה איכשהו מבין. זה לא ברור הפנומנה הזה. לכן נשאר להתיר את מה שלא ממשי ותישארו עם התחושה, חוויית הממשות שלנו.